שלום ילדים, ברוכים הבאים לסיפור נוסף מהספרייה של הסקרנים הקטנטנים. היום אנחנו נספר את הסיפור של אמי והצבע של הלב. זהו סיפור על מעשים קטנים שצובעים את העולם בצבעים גדולים. בעיירה קטנה ושלווה, חבויה בין הרים ירוקים שמתגלגלים כמו שמיכות, ועמקים פורחים בצבעים, גרה ילדה אחת מיוחדת ושמה אמי. היא הייתה ילדה קטנה ושובבה עם שיער בצבע הרמוני, עיניים בורקות כמו כוכבים וחיוך שתמיד קפץ ראשון. אמי לא הייתה מסוג הילדות שאוהבות לשבת בשקט. היא אהבה לרקוד בגשם יחפה, כשהטיפות מקפצות סביבה כאילו היו חברים במסיבת ריקודים. היא שרה לציפורים בכל בוקר ונדמה כאילו הן עונות לה בציוצים שמחים. בכל מקום שאמי עברה בו, בגן, בשוק או בשביל יד הנחל, אנשים עצרו לרגע וחייכו. אולי זה היה בגלל הצחוק המתגלגל שלה, אולי זה בגלל הברכות הקטנות שחילקה, או אולי כי היה לה לב גדול ומלא באור. ובחדר שלה בלילה, אמי אהבה לצייר קשתות בענן. לא משנה אם היה גשם או שמש, אמי תמיד מצא דרך להוסיף קצת צבע לחיים. בכך התחיל כל יום של אמי, עם לב פתוח, עיניים סקרניות, ונכונות לגלות איך אפשר להפוך את העולם למקום קצת יותר טוב. אבל אמי התחילה להרגיש תחושות משונות. היא הרגישה קצת אחרת. כולם אומרים שאני חמודה, היא אמרה לעצמה, אבל מה באמת מיוחד בי? יום אחד, כשהכינה ציור חדש של קשת צבעונית, שאלה את אמא שלה, אמא, איך אפשר לדעת מה הצבע של הלב שלי? אמא ליטפה את שערה ואמרה, הלב של כל אחד נצבע לפי המעשים שהוא עושה. אם תעשי טוב, הלב שלך יתמלא בצבעים יפים. ואמי החליטה לבדוק בעצמה. בדרך לבית הספר ראתה אמי את גברת מרים המבוגרת מנסה לסחוב סל כבד. אני יכולה לעזור? היא שאלה אותה. מרים חיכה ואמרה, הלב שלך ירוק כמו עץ נדיב. תודה ילדה מתוקה. בהפסקה בבית הספר, נועם ישב בצד. הקלמר שלו נשכח בבית והוא לא יכל לצייר. אמי חלקה איתו את העפרונות והמחק שלה. נועם לחש, הצבע של הלב שלך בטח כחול. זה צבע שמרגיע את הלב שלי. ביום למחרת הגיע ילד חדש לכיתה. קראו לו אלי, ואף אחד לא רצה לשחק איתו. אמי ניגשה אליו עם כדור ואמרה, בא לך לשחק איתי? כששיחקו, החיוך של אלי פרח. הוא אמר לה, הלב שלך כתום, כמו שמש שעושה חם בלב. בדרך הביתה מבית ספר, ראתה אמי כלבלב קטן ורעב ליד הגינה. היא פתחה את התיק ונתנה לו את הכריך שלה. המלצרית בבית הקפה ליד ראתה מהחלון ואמרה, ילדה יקרה, הלב שלך בטח זהב טהור. ביום שישי בבוקר, אמי התעוררה מוקדם, תייתה את המרפסת, ארזה פרחים בצנצנת קטנה וכתבה פתק, לאמא אהובה, שיהיה לך בוקר צבעוני ונעים כמו הלב שלך. אמא התרגשה עד דמעות, הלב שלך אדום, מלא אהבה. בערב שבת ישבו כל בני המשפחה לשולחן, ואמי סיפרה את כל מה שהיא עשתה השבוע. אבל אני עדיין לא יודעת מה באמת הצבע של הלב שלי. במיטה, ממש לפני השינה, אמא לקחה אותה בזרועות ואמרה לה, הלב שלך כבר לא בצבע אחד אמי, הוא מלא בצבעים, ירוק, כחול, זהב, אדום וכתום. כל מעשה טוב שצובע אותך, צובע גם את העולם. מוסר ההשכל מהסיפור הוא שהמעשים הקטנים שאנחנו עושים הם כמו צבעים בלב. ככל שאנחנו נעשה יותר טוב, כך נצבע את הלב שלנו וגם את העולם שסביבנו.